ביטוח right go, המציע כיסוי לנהג זמני במחיר של 25 שקלים ליום בלבד? כוכבית שמונה שמונה מבית הכשרה, חברה לביטוח בע"מ, כפוף לתנאי החברה והפוליסה. FM עכשיו, בדיגיטל של 103 FM בן וינון בקיצור... הופ, הדרמות! והנה הם בישורת האחרונה, והנה פתאום גלנט יוצא מהמרוץ והוא מתקדם קדימה, אבל הנה אחריו דיכטר, דיכטר, אחורה, כן, הנה אבי דלל, מי זה אבי דלל? אין לי מושג, אבל הוא רץ פה על המגרש! כן, והנה הם מגיעים ברגע האחרון, כן, בום! עבר החוק! מה קורה? אחת... נו, הצלחתם uh, לשבור את גלנט. יפה? יפה? לא שטוייך גדול. אני לא חושב שצריך לשבור אותו. גלנט עשה, אתה יודע, מה שאני חושב שאף פעם לא נסלח למלאך החבלה, זה כשעושה... בא שר ביטחון, ועושה את המעשה המובן מאליו, בוחר, מעדיף את טובת המדינה על טובתו האישית. כי הרי מכונת הרעל כבר מקווננת עליו מיום חמישי, והתחילה לטווח אותו. והוא עושה את המעשה המובן מאליו, הוא שומע. כל יום, בבוקר, בצהריים, בערב ובלילה, גם את ההתראות שעל חלקן אי אפשר לדבר פה, גם את העובדה שהצבא, לא רק צבא המילואים מתפורר, אלא גם צבא בסדיר ובקבע, זה גם התחיל. והוא פשוט בא ואומר לנתניהו, זה לא שאני לא תומך, כן, נניח שהוא תומך ברפורמה. אי אפשר לעשות את זה עכשיו. אי אפשר. אי אפשר. זה כמו מהמר, האיש, הרי נתניהו כבר מדיבר, דיברנו על זה, או שלא דיברנו על זה, הוא בנבצרות מזמן, הוא, הוא הוציא את עצמו לנבצרות, הוא הרי לא כשיר. כלומר, נראה לך סביר שמדינת ישראל תיכנע למרד של סרבנות בצה"ל? זה נראה לך סביר? ש, שהצבא יכניע את המדינה. אני מאוד מקווה שראש הממשלה לא יתכופף. ויעשה פה את הדברים על בסדר שלהם הנכון, שיש פה ממשלה, ויש פה כנסת והיא מחוקקת, וכל החבורת פריבילגים הזאת שכופפה את הרמטכ"ל וכופפה את שר הביטחון לא תנצח. אתם לא תצליחו לנצח אותנו בעזרת השם. אני כבר שומע ששוקלים לפטר אותו את גלנט, שמי שלא יצביע יפוטר. טוב מאוד. לא, לא ניתן לכם להפוך פה את המדינה. שתיים, כל אחד מהליכוד, אפילו מהביביסטים ביותר, נתניהו עצמו לא היה נקלע להפגנה בגופו של איש אחר, היה מזמן מבטל את הטרללת, המטורללת, שהכל כל כמה קיצוניים משיחיים לקחו אותה אליו. ההתנתקות נהגה לשמונת אלפים איש, שבירת הדמוקרטיה וכללי המשחק נוגעת לכל עם ישראל, והדבר הוא פשוט. לא מרד, לא פריבילגים, ראיתי מלא פריבילגים אתמול, כולל מלא משפחות שכולות, אחים שכולים, הולכים עם פוסטרים של התמונות של, ה... של הקרובים שלהם שנהרגו כדי שנוכל להפגין פה. החוזה הזה הופר, אתם מפירים אותו בצורה חד צדדית. בכל פעם שהציונות הדתית דיברה על התוכנית של החוק וצדק בקמפיין, הליכוד מיד פרסם שזה לא על דעתו, שזה לא אנחנו. נתניהו אמר בקולו, והשמעתי לך את זה פה 40 אלף פעם, שהוא יקים מסגרת שבה נדון ונחליט ולא d ובום, הוא חייב להחליף עכשיו את השופטים. אז זה לא יקרה. החוזה הופר. לגבי הגירוש שנגע לשמונת אלפים איש, אז גם הרפורמה הזאת נוגעת לחמישה עשר איש לשופטי בגץ. מה זאת אומרת? היא נוגעת לחמישה עשר איש. זה הכל, זה כל, זה כל הרפורמה הזאת. מה אתם רוצים? ואתה היית בהפגנה. העיתונאי שהולך להפגנות, הוא העיתונאי שהלך להפגנות, והוא ראה משפחות שכולות. לא! כי בקרב אלה שתומכים ברפורמה אין משפחות שכולות. מה זה הקשקוש הזה? תגיד לי, אתם לא מתביישים? עכשיו גם משפחות שכולות, גם את השכול אתם מנצלים לתוך הדבר הזה? שלוש. אני יודע, אני מעריך את המאמץ שלך לדלג על הלובסטרים, אבל אנחנו <מח> לא נדלג עליהם. אתה מבין? נדמה לי שבני רבינוביץ', חברי, החרדי השמאלני, שאתה תמיד אוהב לצחוק עליו, האמת היא שכן, הוא מיעוט. אבל הוא צייץ את זה הכי טוב, מתישהו באמצע הלילה עשית לו ריטווט. זוכרים את גפני מדבר בטירוף נגד לפיד? זה, זה לא היה מזמן, רק לפני כחצי שנה בפתיחת קמפיין מערכת הבחירות, וכך אמר האיש הזה. לפיד אוכל שרצים, נלך עם המשוגעים האלה, והיום, בנסיעה רשמית, רשמית וממומנת על ידי כולנו, מחלל שבת בפרהסיה ואוכל שרצים. וגפני שום מילה, זו צביעות הכי מטונפת שהכרתי, וזה נכון. עכשיו, האטימות, למה אני חושב שנתניהו לא כשיר? הוא לא היה עושה את הדברים האלה בדמות המקורית שלו. <laughs> הלובסטרים? אני מנסה להתחמק מהדבר המהותי. באמת, הדבר המהותי זה הלובסטרים. אגב, הלובסטרים שמישהו צילם או ש... אותם, שם צלחת עם לובסטר, כן, וצילם את הלובסטר, ואז צילם את נתניהו בשולחן שלו. אף אחד לא תיעד את ביבי אוכל לובסטרים. ביבי היה במסעדה לא כשרה, כי מסעדות כשרות קש... לא פתוחות בשבת. הוא היה בלונדון, ומה לעשות? אם מסעדה היא כשרה, היא לא פתוחה בשבת. ואנחנו, מותר לבן אדם... לשבת במסעד הלא כשרה, הוא לא נפגש עם אישיות אה, אה, זרה, רמת דרג, באיזה פגישה רשמית של מדינת ישראל. זה היה בשבת, בזמנו הפרטי, נפגש עם חברים שלו, מותר לו לעשות מה שהוא רוצה, אנחנו מכבדים את זה ומעריכים את זה. יש הרבה מאוד אנשים בגוש האמוני שלא אוכלים כשר, יש הרבה מאוד אנשים בגוש האמוני שלא שומרים שבת, יש הרבה מאוד אנשים שזה בסדר, עושים קידוש והולכים למשחק כדורגל, או נוסעים לטייל בשבת, הכל... בסדר, תפסיקו לבלבל לנו את המוח עם המסעדות הלא-קשרות שנתניהו אוכל שם. אין לנו שום עניין עם הדבר הזה. אתם יכולים להמשיך לדבר על זה, זה לא מעניין אותנו. התוכנית המלאה של ינון מגל ובן כספית. הלו. עכשיו באתר וביישומון של 103FM אוקיי. ובאפליקציות הפודקסטים המובילות. תתרגלו. פיתוח גו, המציע כיסוי לנהג זמני במחיר של 25 שקלים ליום בלבד.